אנחנו תכננו לפתוח אחרת, נפתח במה שקורה עכשיו, אולי עובדתית נפנה אליך, מושיק קוברסקי, דרמה במשפט נתניהו, השופטים מכנסים אליהם אתמול את הפרקליטים משני הצדדים, מהתביעה ומההגנה, ו... שלשום. באמצע הדיון, כן. היו הרבה ספקולציות, תראה, צריך לסייג, אנחנו לא יודעים בדיוק מה נאמר שם בחדר, הודלפו כל מיני דברים, צריך לשאול את עצמנו מי מעוניין בהדלפות האלה, האם יש גם בתוך הפרקליטות עצמה חילוקי דעות לגבי העובדה שהיועצת המשפטית לא נותנת להם להתקדם לכיוון גישור פלילי, אנחנו לא יודעים. מה אנחנו כן יודעים? אנחנו יודעים שהתיק הזה היה חלש מהרגע הראשון, וכל הניסיונות לנפח אותו ולהביא אותו לידי שוחד, כשלו במהלך הדיון בבית המשפט. אנחנו ראינו עדויות שסעיפים שלמים בכתב האישום הוכחו כלא נכונים. חלקם נמחקו מיוזמתה של הפרקליטות, חלקם נמחקו על ידי זה שהשופטים אמרו שהם לא מאשרים לתקן, למרות שברור עובדתית שזה לא היה. אבל עובדתית, אתמול, שלשום, השופטים מכנסים בחדר את הפרקליטים, את יודעת, לימור, אומרים להם בצורה מפורשת, אי אפשר להוכיח את תיק השוחד ב-4,000, ובואי נזכור, תיק 4,000 היה תיק שאיתו יצא מנדלבליט, אמר, בלי תיק השוחד אני לא יוצא, 3 סעיפי שוחד אמר, צומצם אותם לאחד, האחד הזה עכשיו קורס, בואי תקחי אותי אבל, מפה. אבל רק לדייק את זה. זה לא תיק אחד, זה כתב אישום אחד עם שלושה סעיפים. כלומר, אלמלא סעיף השוחד, אין מבחינת מנדלבליט, כן, לדידו לפחות, אין כתב אישום, אין שום סיבה להגיש כתב אישום. כלומר, אנחנו נשארים כרגע עם ההדלפה הזאת היא כפי שהיא, כלומר, שבית המשפט בא ואומר, השופטים, תראו איזה מצב זה, זאת אומרת, הפרקליטות עד היום לא מודה בטעות שלה, השופטים קוראים לפרקליטים פעם שנייה, אחרי שכבר רמזו להם, תנסו להגיע לאיזשהו גישור, אומרים להם, תראו, את סעיף השוחד יהיה מאוד מאוד קשה להעביר, כלומר, זה לא יקרה. אין סעיף שוחד, נקודה. לא, תבינו, גם אנחנו רק בתחילתו של המשפט, כן? כבר עכשיו השופטים אומרים להם, לא יעבוד סעיף שוחד. אין עדי הגנה עדיין. לפני עדי הגנה הם אומרים להם, חברים, לא יהיה פה כלום. נשארים פה רק עם שני הסעיפים האחרים, ואנחנו מבינים לגמרי מה זה אומר. זה אומר שכל הטענה וכל המהלך הפוליטי, ההפיכה הפוליטית שהייתה פה בכלים משפטיים, נחשפת במלוא חולשתה, ואומרים את זה שופטי בית המשפט. ערוות מנדלבליט מתגלית כרגע, דוקטור ביטון, בעצם בלי תיק השוחד, אני אחזור על זה 10 פעמים, הוא אמר אין תיק. אז כרגע... אין כתב אישום. אין כתב אישום, אין בכלל יכולת להגיש. אז מה צריך כרגע, מה צריכה לעשות הפרקליטות כרגע, והאם היא יכולה לסרב להצעת השופטים? גם אם הוא לא היה אומר ולא מתנה את הגשת שאר הסעיפי אישום בתיק 4,000, עדיין יש פה עניין שצריך לדבר עליו. קודם כל באמת, מושיק סייג בצדק, אנחנו לא באמת יודעים מה היה שם, זה רק פרסום כרגע. יכול לאשר לך שזה קרוב למציאות. יש בזה היגיון, זה יצא מ... מעבר להיגיון, אנחנו יודעים, זה קרוב למציאות. יש משהו שנותן אמינות אולי לפרסום, שזה צדדים שפרסמו אותו הם די קרובים לפרקליטות. כלומר, זה לא צדדים שבאופן עקבי מפרסמים דברים נגד הפרקליטות. עכשיו, אם זה נכון, התיק הזה שאני סברתי מההתחלה שמשפטית אין לו בסיס, זאת אומרת שגם אם כל מה שכתוב בכתב האישום נכון, לא היה צריך להגיש אותו כי אין שם תיק. אם השופטים חיכו לקבוצת עדי תביעה, אני מזכיר, עדי תביעה, לא נשמעו. אין הגנה. כן. אין עדיין הגנה. והגיעו כבר למסקנה ראשונית, כן, לא קביעה, מסקנה ראשונית, אז זה אומר כנראה שהם אולי מאמינים לדברים שחלק מהעדים אומרים, כמו שלמה פילבר, באולם, לא בעדות שלהם במשטרה. עכשיו, אם זה נכון, יש לזה השלכות בעיניי שהן הרבה יותר מרחיקות לכת. כי אני, כמו שאני מפרש את העדות של שלמה פילבר באולם, לדעתי היא גם מקעקעת אפשרות להרשעה בהפרת אמונים בתיק הזה. וזה דבר מאוד מאוד חשוב. שיגעו מדינה שלמה, דורון, מדינה שלמה, 4 מערכות בחירות, שוחד, מרמה, הפרת אמונים, הטריפו את המערכת, התקשורת הישראלית גויסה במלוא הדרה, ההדלפות, חוזק, עוצמה, בום, אני כבר לא יודע איך להגדיר את זה. זה בדיוק מה שאני רוצה לומר, זה לא רק רעידת אדמה משפטית, זו גם רעידת אדמה תקשורתית. כי שים לב מי מדווח על זה. מדווחים על זה 2 כתבים שמזוהים באופן טוטלי עם מערכת המשפט, שלכל אורך הדרך היו בעד
כתבי האישום. מחזקים, כל עד מחזק, וזה נתם זמנו. ועכשיו פתאום הם עשו יוטרן, שאני לא יודע איך להסביר את זה, אז הוא גם רידה את אדמה תקשורתית, וזה גם ישפיע על עיתונאים אחרים. אבל אני רוצה ללכת אחורה. אבל איך אתה מתייחס ל... אתה יודע, ערוץ 13 שדיווח עכשיו, עשה... סדרה, ממש דוקו שלם, משפט דמה שלם, זה הרי מטורף, עם הרשעה כבר. שזה רק הרעש הראשון ברעידת אדמה תקשורתית אדירה, שאנחנו נראה אותה בשבועות הקרובים. אתה מאמין שתהיה רעידת אדמה? אין ברירה. תשמע, קודם כל אני לא מאמין כבר לכלום, אבל אין ברירה. ההיגיון שלי אומר, אבל אתה יודע, הרבה פעמים הפעלתי את ההיגיון שלי, וזה, אני רוצה להגיד לך עוד משהו. כל מה שקורה, אני בחיים לא התבטאתי על תיק 1000. אבל על תיקי תקשורת אני חושב שאני כן יכול להתבטא, כי אני הרבה שנים בתקשורת. ואני אמרתי מההתחלה, אני לא מקורב לנתניהו, אני לא ליכודניק, אני לא איש ימין, אני הסתכלתי בצורה אובייקטיבית על התיק הזה ועל תיק 2000, ואני אומר לך שהתיק הזה הוא, אני לא יודע, או מצחיק או עצוב, אני לא יודע איך לתאר את זה. יש פה, היה פה, אני אנסה להיות יותר מדויק, היה פה ליקוי מאורות של אהרן ברק, שהפעיל לחץ על מנדלבליט. על שי ניצן, שהפעיל לחץ על מנדלבליט. של אהרן ברק, וצריך להגיד את הדברים האלה, למרות שהם אנשים רמי דרג, תפקידי כעיתונאי... לא יודע מה זה רמי דרג, לא יודע. תפקידי כעיתונאי לומר את הדברים האלה. היה ליקוי מאורות שלהם, הם הלכו צעד אחד קדימה בסמכויות שלהם. הם לא צריכים אותי שיגיד להם שיש דבר כזה שנקרא סוביודיצה, לא מפעילים לחץ. עכשיו, מנדלבליט לא עמד בלחץ, אמרו פה שלא הייתה לו שום סיבה להגיש כתב אישום, מה אתה אמרת נדמה לי? הייתה לו סיבה גדולה מאוד, כי היה עליו לחץ מטורף. היה עליו לחץ מטורף. עכשיו עוד משפט אחד, הם גלגלו את תפוח אדמה הלוהט הזה למנדלבליט, מנדלבליט גלגל את התפוח אדמה הלוהט הזה הלאה, עכשיו השופטים מנסים לגלגל את התפוח אדמה הזה הלאה, כולם מנסים לגלגל את התפוח אדמה הלוהט הזה הלאה, בוא נראה לאן נגיע. הוא מתגלגל אחרי. ואני בבקשה. אם הוא מתגלגל לגישור, בסוף תראה, הפרקליטות סרבה לגישור. אבל מאוד יכול להיות שבעקבות... יש המשפטית לממשלה סירבה לגישור. כן, בעקבות האמירה הזו, אם יהיה גישור, הוא יתחיל בתנאי פתיחה הרבה יותר רעים לפרקליטות, כי כבר אין מה... אין לבטל את השוחד. אין סחר של שוחד, ו... וזה ישפיע מאוד על... אבל למה הפרקליטות אפילו לא מגיבה על הגישור גם עכשיו? זאת אומרת, יש סיכוי שהפרקליטות תגיד, שמעו, שמענו אתכם השופטים, אנחנו מחכים עוד 3 שנים, כסרה סרה, נמשיך ונתקדם? בהחלט יש סיכוי כזה, מפני שאותם טעמים שהובילו את היועצת המשפטית לא להסכים לגישור נשארו, היא מבינה שהמינימום שלה, שמדבר על בעצם לדחוק את נתניהו החוצה מהזירה הפוליטית, הוא לא עושה שכל לראש ממשלה שנבחר ויש לו קדנציה של כמעט 4 שנים קדימה, זאת אומרת, אין שום סיבה להסכים לזה. והיא רואה את החוסר מפגש הזה בין המינימום שלה למקסימום של ראש הממשלה. רן ברץ, אני רוצה שתמשיך בבקשה עם הדברים שאמר דורון. תהיה זעזוע בתקשורת הישראלית, אתה הרי מכיר, בטוח. הרי אבי וייס בערוץ 12 מיד יתכנס ויגיד, אבינו, טעינו, רון ירון יבוא ויגיד, אנחנו מכים על חטא. יש מצב כזה? גיא פלג ימשיך להקריא את הדברים, או שאנחנו... תראה, אם יקרה, אם יהיה איזשהו זעזוע בתקשורת הישראלית, זה יהיה נגד השופטים. איך הם מעזים לקחת תיק כל כך קלוש ולהסביר לציבור, לפרקליטות שהוא קלוש. אין לי שום ספק שאף אחד לא יחזור בו. כל התיק הזה הוא פוליטי, מילא בצד התקשורתי, אבל גם בצד המשפטי. בעצם זאת תשלובת של תקשורת ופרקליטות שעבדו ביחד כל הזמן, ואם הפרקליטות תחליט להמשיך, אז לא משנה מה בית משפט אמר, התקשורת תמשיך להדד את המסרים של הפרקליטות, וזה לא יעניין אף אחד. זה יעבור, את הציבור זה יעניין, את הקונצרן, הפרקליטות, תקשורת, זה לא יעניין. גבי, לפני שאני עובר אליך, איך זה ישפיע על משפט מילצ'ן ביום ראשון, מושיק? על העדות של מילצ'ן. תראה, העדות של מילצ'ן זה סוג של תועבה מסוג אחר. כי אף אחד לא שואל את השאלה הבסיסית. למה מילצ'ן, אזרח ישראלי, כל דבר, לא בא לארץ להעיד? הוא כן נייד, הוא כן מסודד, ויכול בכסף שלו לקחת מטוס פרטי, לבוא לכאן להעיד ולחזור כל יום הביתה, לא יקרה לו כלום. לחזור כל יום ללונדון גם. אז למה הוא לא בא? 6.5 שנים הוא לא היה בארץ, מדצמבר 16. לא בא להלוויית אמו. לא בא להלוויית אמו. נחקר 3 פעמים, לפי מה שאנחנו יודעים, חלק מהתמלילים שראינו, הוא אמר כל פעם דברים אחרים, חלקם אמירות מזכות לחלוטין לנתניהו. הרי איך הגיע יאיר לפיד לעניין? כי כששאלו את מילצ'ן, נתניהו עזר לך בנושא החוק תושבים חוזרים, הוא אמר, נתניהו, הוא לא עזר לי אף פעם, זה יאיר לפיד. כך הגיע יאיר לפיד לתיק.
אז עכשיו הולכים לחקור אותו בלונדון, כאשר עמית חדד אומר שלעזרת השופטים שהוא צריך להגיד אמת, לא יהיה שום נפקות, זה רפי בטר יוכל להגיד, האם זה משמעותי, כי הוא עומד שם, ולבית המשפט הישראלי אין סמכות שם. ואומרות הרשויות הבריטיות שבית המשפט, שמעולם הפרקליטות לא נתנה להם את החלטת בית המשפט על העדות שלו, לא ביקשו מהם סיוע משפטי, הם פשוט באים, כמו איזה תיירים, לדבר עם איזשהו אזרח ישראלי בחול. פרופסור סיבוני, אני רוצה לחזור איתך עוד פעם לגילוי המדהים הזה, שבו שופטי המדינה אומרים לפרקליטות, בעצם, לכו הביתה, תמשכו את הסעיף הזה. מה שלדעתי לא יקרה, כי... לא יקרה. לא יקרה. כי אפרופו תפוח אדמה לוהט, אף אחד לא רוצה שבמשמרת, אף אחד לא רוצה את זה, אז הם יגלגלו את זה קדימה. קדימה, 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 וגם האינטרס הוא להמשיך למשפט הזה. למה להפסיק את המשפט הזה? הוא משרת את כל הצדדים שם, אז שימשיכו את המשפט הזה. ואני לא רואה שום סיבה למה מישהו בפרקליטות יגיד, רגע, חבר'ה, בוא נעצור ונחשוב חזרה. הם מכירים את הדברים, הם יודעים את זה לבד, הם לא צריכים את השופטים שיגידו להם את זה. הם יודעים לבד את המצב, מה שקורה בבית המשפט, הם יודעים את זה, והם לא עשו עד עכשיו שום דבר בעניין הזה. ולכן אני לא רואה שום סיבה שמבחינתם הם יעשו משהו. יש להם אינטרס שהדבר הזה ימשיך עוד 3, 4, 5, 10 שנים. כן, לדורון. אני חושב שצריך להגיד פה עוד זווית, השופטים במצוקה מאוד גדולה. כי השופטים לא יודעים, כמו שאמרתי, תפוח אדמה לוהט. זה דבר מדהים בעיניי. הם לא יודעים מה לעשות. כי תראה, בוא נסתכל על זה רגע מהצד. מה זאת אומרת הם לא יודעים מה לעשות? אני אגיד לך, סמכויות, מה זה, זה לא משפט רגיל, זה לא משפט ששופטים אדם מן היישוב. הם רוצים להיות בבג"ץ, אז הם לא יודעים מה לעשות. זה לא משפט ששופטים אדם מן היישוב, הוא אשם, הוא הולך לכלא, הוא זכאי, הוא הולך הביתה. זה משפט עם השלכות פוליטיות. עכשיו, אם מרשיעים אותו, זה רעידת אדמה. אם מזכים אותו, הם נותנים לו למעשה גושפנקה להיות ראש ממשלה. לעוד, אני לא יודע כמה שנה. זמן. אז יש פה השלכות שהן בעייתיות מאוד. עכשיו, יש משפט שאומרים, אבן שטיפש אחד זורק, גם 100 חכמים לא יצליחו להוציא. הטרגדיה פה שמי שזרק את האבן הזאת, זה אנשים מאוד חכמים, זה לא אנשים טיפשים. הם טיפשים בדרכם שלהם. זאת אומרת, יש גם טיפשות. כן, לימור. לא, אני רק רוצה לקחת את הצד האופטימי פה בפאנל ולהגיד שיש לזה ערך ציבורי אדיר לידיעה, להדלפה הזאת. גם אם אנחנו לא נראה את השינוי המשפטי, המיידי, בין אם זה המשפט ממשיך להתנהל ובין אם זה בהתנהגות של הפרקליטות, הנכונות שלה ללכת לגישור כזה או אחר, מבחינה ציבורית זה חשוב מאוד. זאת אמירה, ואולי האמירה הראשונה בעיניי המשמעותית, שסוף סוף אנחנו שומעים דרך הדלפה מהשופטים. סוף סוף יש פה איזושהי תחושה שכל מה שכולם ראו כאן ודיווחו בערוץ הזה הרבה מאוד לאורך ובאולפן הפתוח וחשפו בפנינו את המידע הזה, וחשפו בינינו את המידע הזה על בסיס יומיומי, בזכות באמת... חברנו אורל סגל שנתן פה שעות רבות מקצועיות, שפו אראל. נכון, חברנו יעקב ברדוגו וגלי ישראל, אבל בנוסף לכל הקרדיטים, מה שחשוב, שוב, אותו מידע שאנחנו קיבלנו אותו כציבור, בעצם היום השופטים אומרים ומסכמים את הדבר הזה, תקשיבו, אתם צודקים, יש דברים בגו, או בעצם אין דברים בשוחד. תראו, באותו עניין, אתמול ראיתי את ההדלפה של הפרקליטות, שהם מתכוונים, כמובן עם שימוע, להעמיד לדין את יועצי נתניהו. ברגע שיצאה ההודעה הזו, אמרתי, הולך להיות בום. כי הרי יש קשר בין הדלפה של הפרקליטות, מי שעוקב, שהפרקליטות נותנת הדלפה, צפה לאיזה פגיעה שהולכת לקבל בראש, והנה אכן הפגיעה הזו באה. למה אני אומר את זה ואני לא מתהדר? כי בבוקר, בתוכנית הבוקר של שי גולדן, אמרתי בדיוק את זה, ואמרתי, הערכה שלי, שבתיק 4000 יש שם סיפור גדול, היום בתוכנית של 7 בבוקר, אבל זה בעצם אירוע. זה אומר שהם עדיין ממשיכים לעשות קרימינליזציה. בדיוק. לסביבת נתניהו, זה הסיפור. ולנתניהו וכל... עצמו. ולנתניהו עצמו, אבל כל המהלך שהיה סביב משפט נתניהו היה ניסיון להפליל אותו, את מקורביו, כנ"ל מה שאנחנו רואים אגב לגבי סיפור הצוללות שנחשף, זאת אומרת זה כל הזמן לרדוף את כל המקורבים שלו ולנסות לעשות להם קרימינליזציה. ומה שעכשיו הם לא מצליחים לעשות בתיק 4000, מנסים לעשות לשלושה יועצים ששם שמו איזה מגפון, בשעה שאותו עד מספר לו. ומתלונן, מתלונן שאחרים הטרידו אותו. ושהוא לא הוטרד על ידם. ושהוא לא הוטרד על ידם, והוא בסוגיה הזאת, בסוף אותם, כן, שוקלים להעמיד לדין, ואת האחרים שהוא יתלונן עליהם אפילו לא מזמינים לחקירה. רק רוצה בנושא הצוללות מילה. זהו, רגע, לצוללות. תעשה לי סדר בתיק הצוללות, ש...
טבע השבוע גם כן במצולות ים כאבן, אני יודע. 20 מיליון יורו קיבל הברקת הזה. אבל זה לא העניין, זה לא העניין. העניין זה כמובן שהרוויח הרבה, אבל בואו נשים את אבן הראשה. אבן הראשה בכל הפרשה הזאת, שהתחיל אותה ערבים דרוקר בנובמבר 2016, הייתה אותה פגישה ב-2009, שבא, שטען אותו שייקה ברקת שיושב עכשיו על דוכן העדים, שהגרמנים פיתרו אותו כדי לקחת את מיקי גנור, החבר של ראש הממשלה וכל הבני דודים, וככה נתניהו יעשה בוכתה על צוללות שלא צריך אותם. זה הבסיס של תיק 3000, שבסוף לא הגיעו לנתניהו למרות כל המאמצים, אבל אכלנו את זה בבחירות, זה היה נושא מרכזי בבחירות 2019. עכשיו, מה מתברר בבית המשפט אתמול והיום ובשבוע שעבר, שכיסינו את זה באולפן? מסתבר ששייקה ברקת המשיך לעבוד אחרי 2009, ואפילו חייב אותם בכסף, ואפילו העביר להם דוחות, והעביר להם דוחות. עכשיו הוא אומר שהוא לא זוכר בכלל שבפגישה הזאת הוא פותר. אותה פגישה שלכאורה הוא היה, והוא לא זוכר. הוא לא זוכר שהייתה לתנועת יד, הוא לא זוכר שהוא פותר. מה נהיה פה? 265 אנשים נחקרו בתיק 3000 עדי המשטרה. שימו לב למספר, אמר לי עכשיו אבי וייס, 265 אנשים. והיום ההגנה שלפה דוחות רשמיים, של אדווה, המספנה HDW, אדווה, בחברת בת של טיסנקרופ, מסמך רשמי שמסביר שכל מיני דברים על שייקה ברקת שהם פיתרו אותו, בגלל שהוא היה סוכן כפול עם חברה אחרת, בגלל שהיה חשדות באי סדרים בתשלום מיסים בגרמניה, וכל מיני דברים. את זה חשף בבקשה לחברה הגרמנית. משטרת ישראל לא יכלה לעשות את זה? לא יכלו לדעת שהסיבה שהוא עבר מתפקידו על ידי הגרמנים הייתה הסיבה הזאת, ולא נתניהו? או שלא רצו לדעת. דוקטור ביטון, קח אותנו עכשיו לעולם המשפטי, שבעצם אנחנו מסתכלים, תמיים, עומד יועץ משפטי לממשלה, כנראה לא היה ראוי לתפקידו, אביחי מנדלבליט, עומד שי ניצן, היום בספרייה הלאומית, זה פרופסור באוניברסיטת בר אילן, עומדים השניים האלה, ואני תמיד זוכר איפה זה התחיל, פורום קרמים, אתם זוכרים את פורום קרמים של אהרון ברק, שאהרון ברק אמר בפורום קרמים, אחרי זה ראינו את המשפט שהוא צריך לדעת לעשות מה שצריך לעשות. הפירמה, כן. לא הוא לא יבייש את הפירמה. עכשיו אני שואל אותך, אנחנו יודעים שאין אמון במערכת הציבור, במערכת המשפט הישראלית של הציבור הישראלי, אנחנו יודעים שאנחנו בתקופה של רפורמה. קח אותי רגע אחד כדי שהציבור יבין בעצם, כשמתחיל תיק הזה ומסתיים כרגע בענות, בכל ענות חלושה כל כך, איך מערכת המשפט צריכה להיראות או להתייחס לקטע הזה? אנחנו עוד לא יודעים שהוא מסתיים, אבל זה נראה שתיק השוחד די בכיוון גמור. תראה, מה שצריך להטריד את מערכת המשפט, זה שהיא מציגה את עצמה, גם בדיונים על הרפורמה אגב, כשומרת האינטרס הציבורי, כמעוז של ממלכתיות. בפועל, כשאתה מסתכל על תיקים כמו תיק 4000, כמו התיק שדיברנו עכשיו בעניין של אוריך וגולן, כשאנחנו מסתכלים על דברים כמו בחלק מהדברים בתיק הצוללות, זה לא נראה כמו התנהגות ממלכתית, זה נראה כמו התנהגות מאוד מאוד מוטה. עכשיו, כל עוד המערכת נתפסת בציבור כמערכת מוטה, לא תהיה לה תקומה, זאת אומרת, לא יהיה לה אמון לעולם. אני מסתכל על תיק כמו התיק של אוריך. אנחנו מדברים על איזה מעשה קונדס, אולי מעשה לא ראוי, מעשה קונדס של השמיעה מרמקול, מומו תגיד את האמת, כן? המעשה הזה היה לפני 4 שנים, 4 שנים, בשביל לחקור את המעשה קונדס הזה, עשו עבירות שהעונש עליהן בחוק העונשין הוא הרבה הרבה מעבר, עבירות של לפרוץ לאנשים לטלפונים, של לעשות להם חיפוש לא חוקי. עכשיו, אחרי כל כך הרבה, אני לא יודע אם פגסוס, אבל אחרי כל כך הרבה זמן... אחרי שהעד כבר סיים את עדותו בבית המשפט, הם מגישים על זה... אחרי כל כך הרבה זמן, רק לא מזמן שמענו, כשהעניין הזה איבד טעם לחלוטין והעד בכלל לא הושפע מזה, אנחנו שומעים, רק לא מזמן הייתה הדלפה, ששוקלים בכלל לסגור את התיק. אנחנו צריכים לסגור את זה. ופתאום יש איזה תפנית ושוב, עכשיו משפט רק יתחיל, במקרה הטוב, עכשיו הולך להיות שימוע, זה גם ייקח כמה חודשים. אז משפט יתחיל משהו כמו 5 שנים אחרי האירוע המצחיק הזה. מישהו מסתכל על האירוע הזה ואומר, ככה צריכה להתנהל מערכת, זה מעוז של ממלכתיות. עד שהם לא יתפסו איך הם נראים מהצד של הציבור, לא מהצד של ההודעות האלה שלא ירתיעונו ואנחנו תמיד פועלים על פי דין, ההודעות היבשות המצחיקות האלה, עד שהם לא יתפסו את זה, לא יהיה שינוי אמיתי. אפי, הם לא יכולים לראות, זה כמו לשמון אבו הפסבו, הם לא רואים את הגצל דבשת שלו, הם לא יכולים לראות את זה, זה משהו מובנה. זה לא שהם, עד שהם יוכלו לראות, זה מערכת של אנשים שהם באמת, הם עושים את הכי טוב שהם מבינים, אבל זה מה שהם מבינים. אני מאמין שיקומו אנשים במערכת. הם לא רואים את המציאות. אולפני 60 אחר רן. לא, לפני אולפני 60, תראה, אנחנו מדברים על אוריך וגולן וכו', שפרצו להם לטלפון. ת
תיק 4,000, כן, ובגלל זה אני גם, אני אפילו זהיר במה שאני אומר. תיק 4,000, אולי נפתור אותך. נשען אמר מנדלבליט על השוחד, אבל איך הגיעו לשוחד? הודלף מסביבתו של מנדלבליט, עדי מדינה, זה הבסיס. עדי המדינה, פילבר, חפץ, אנחנו יודעים איך הפכו אותם לעדי מדינה. זה פריצה לטלפונים, זה העבירה הקלה ביותר שהם חוו שם. הם עברו התעללות והתאמרות עד שהם נשברו. ועכשיו, אחרי שעדותיהם נשמעו, וגם של אילן ישוע, שהוא חצי עד מדינה, עוד דבר לא תקין, לא ברור בדיוק מה המעמד שלו, השופטים באים ואומרים, חבר'ה, יריתם בתותחים הכי כבדים שלכם, הסבתם אנשים לעדי מדינה באיומים ומעצרים ופשפשים ומניעת טיפול רפואי ואני לא יודע מה, וזה לא מחזיק. זה דבר מדהים. אני קשה לי לחשוב על מדינה בעולם שיכולה להראות דבר כזה. באמת, זו תופעה אנטי-דמוקרטית שאני לא מכיר דומה לה בשום מדינה דמוקרטית מתוקנת. פתחנו בנושא הזה, אנחנו נעשו...